חזק וברוך לראש אבות בתי הדין בתל אביב, הגאון הרב זבדיה כהן, השם ישמרו וחייהו, שימשיך עוד להגדיל תורה על האדירה ויעשה כהנה וכהנה. ברשות הרבנים, הרב"ד של ירושלים, גאון הרב רלב"ג, חבר בית הדין הגדול, הרב יצחק אלמליח, הרב עמוס מיכאל, וכל הרבנים, כל אחד ואחד שנמצא כאן לפי כבודו, כפי מעלתו. נאמר כמה דברים בהלכות סוכה. במשנה, סוכה קפה, אוכלים ושותים ערי חוץ לסוכה. בגמרא שם, תנו רבנן, אוכלים ושותים אכילת ערי חוץ לסוכה, אבל אין ישנים חוץ לסוכה, אפילו שנת ערי. מה הייתה אמה? אמר רב אשה, גזרה שמה ירדם. לגבי שינה, אנחנו אוסרים אפילו שנת ערי. אדם רוצה צאתי, תדם על השולחן צאתי, ואנחנו עושרים, אפילו שנת ערי, אסור. זה ערי, הוא לא עולה על המיטה לשכב. שם את היד שלו על השולחן וידם, אפילו הכי אסור. ואילו לגבי האכילה, אכילת ערי מותרת. כבר מסבירה, למה? כי באכילה אדם יודע את הגבולות. עד כביצה מותר לאכול חוץ לסוכה. פירות, כמה שהוא רוצה. אבל בלחם, עד כביצה. אז הוא שם לב, עד כביצה אוכל, שם הוא מפסיק. שינה, אז לא תולי בו. אדם שהוא עייף, כמו למשל, משען הרבה, לא ישן כל הלילה. הוא אומר, אני עשיתי, קצת נשים את הראש שלי על השולחן, קצת התנמנם. גזר, השם ירדם. ולכן, בשינה זה יותר חמור. שימו לב, אנשים היום מקפידים באכילה בסוכה, הרבה יותר משינה. זה לא צריך להיות ככה. בדיוק הפוך. צריכים להחמיר בשינה יותר מאשר באכילה. מה שנהגו להקל, הרמ"א כותב, בשם המורדכי, אחד מהראשונים, שנהגו להקל שלא לישון בסוכה בפני הצינה. בחוץ לארץ, בארצות אירופה, היה קר מאוד. גם עכשיו, באמריקה, יש שם גשם. קשה מאוד לישון בסוכה. אז לכן הרמ"א כותב, נהגו להקל בדבר הזה מפני הצינה. משמע, מקומות שאין צינה, כמו פה בארץ ישראל. יש תקופות שגם פה יש גשם בסוכות. אבל אם מזג האוויר טוב ונוח, למה אדם יפתור עצמו מן הסוכה? חייב לישון בסוכה, אלא כן הוא בגדר מצטער. מצטער, פטור מן הסוכה. מה זה מצטער? יש אומרים, אדם שיש לו סוכה קטנה מאוד, וקשה לו לישון בלי פישוט ידיים ורגליים. אדם בדרך כלל מתהפך בלילה ופישוט ידיים ורגליים, זה סוכה כל כך קטנה, קשה לו. זה, יש אומרים, זה נקרא מצטער. חכם צבי, חולק על זה, וזה לא נקרא מצטער. ואם חכמים קבעו שסוכה, שיעור של השבעה על שבעה טפחים, זה השיעור של הסוכה, וזה קטן. איך אדם יכול לשאול בצורה כזו? אלא, התכווץ וישן, קצת מצטער, בסדר. חכמים קבעו שזה השיעור של הסוכה. אומר, מצטער צריך להיות, כשאני נמצא במקום הזה, יש שם היתושים, יש שמש מכה עליי, ומצטער פתום מן הסוכה. מצטער זה דין מיוחד בסוכה. לא נאמר בשאר המצוות, הרדב"ז כותב, לפני 550 שנה בערך, כותב, אדם שמצטער לקרוא שתיים מקרא ואחד תרגום. קשה לו מאוד לקרוא תרגום. הוא אומר, אני מצטער, מצטער, אני פטור מהדבר הזה. הנה חנמי, וכן, אם הוא מצטער, פטור, כך כותב. בא מרן בחזון עובדיה הראשון שהוציא לפני 70 שנה, בא ותמה עליו, על הרדב"ז. מה? מצטער, פטור, לקרוא שתיים מקרא ואחד תרגום? מה הדין אדם שמצטער לאכול מרור? יהיה פטור? בפרט האשכנזים שאוכלים חרן, אז יש להם צער גדול במרור. אז יגידו, זה מצטער, פטור? או אדם שיש לו כסף הרבה, אבל הוא קמצן. יש כאלו, נכון? הוא קמצן. ומבקשים לו צדקה, הוא מצטער. מה, אני יוציא כסף מהכיס? אז הוא נותן צדקה ומצטער. תגיד, מצטער, פטור מן המצווה, פטור מן הצדקה? אין דבר כזה. זה דין מיוחד בסוכה. שם כתוב, תשבו שבעת ימים. בסוכות תשבו שבעת ימים. תשבו, תשבו כאין תדורו. אדם יושב כאין מקום שהוא דר בבית שלו. בבית שלו לא יש מקום שיש שמש, או מקום שיש שם היתושים וכדומה. זה מצטער, פטור בסוכה, זה דין מיוחד בסוכה. למרות שהרדב"ז, הוא היה נחשב כמעט כמו אחד מהראשונים. זה לא היה סתם אחד האחרונים. אבל עם כל זה חולקים עליו. זה לא ממש ראשון. הוא היה בדור התפר. המעריל, המעריק, הרדב"ז,
המביט, כל הילדים בדור התפר, בין הראשונים לאחרונים. תחילת האחרונים זה היה מהבית יוסף. מי מרן לבית יוסף? מתחיל שמה האחרונים. הוא היה מבנה של בית יוסף, היה אב בדין של בית יוסף. הוא היה זקן ממנו מכמה עשרות שנים של בית יוסף. יושבים בבית דין ביחד, זקן וצעיר. מרן היה צעיר, הוא היה זקן, היו בדור אחד. אבל משיבים אותו כמעט כמו ראשון. כשאני פעם באתי למרן ואמרתי לו למה הוא כתב בספרים שלו האחרונים, משהו לא כמו שכתב, שאמר לי לכתוב בילקוט יוסף לפני 30 שנה. לגבי כזיין בכדי אכילת פרס, מי שקובע סודתו צריך כל הכזיין, אכילת פרס. אז הדבר הזה, אני סלמכתי אז הספר מעשה ניסים, שאבי ניסים חדורי, הרב הביא לי את הספר הזה, תסתכל, תקרא את זה, תסתמך עליו. פתאום הרב חזון לבדיה כותב אחרת. אז באתי למרן, אותו למה, מה, אתה חולק על הילקוט יוסף? שם כתוב משהו אחר, אתה כותב משהו אחר. מסתכל עליי הרב, אומר לי, גם אתה, כשתהיה זקן, תחזור בך. ולא רק זה, אז הוא הביא לי דוגמה מהרדבז. ותראה, הרדבז, יש לו מלא תשובות, יש לו אלפי תשובות לרדבז. גם הוא, כשהיה זקן, כמה תשובות חזר בו. והנה רב ראיה מהרדבז, שהרדבז מדי פעם חוזר בו. הרב הקשה עליו קושות חזקות על הרדבז, ודחה את דבריו. אפילו משקיעים עד כמו ראשון, אבל לא ראשון. סוף סוף הוא נקרא בגדולי ראשוני האחרונים, לא ראשון. לכן אפשר לחלוק עליו. הלכה למעשה, אדם שמצטער לקרוא שתיים נקרא ואחד תרגום, חייב. אין שום פטור בשום מצווה להגיד שהוא מצטער. אלא כן חולה, שזה אנוס, כל מיני סימות כאלו. אבל בדין מצטער שיפטור אותו במצוות, אין דבר כזה. זה דין מיוחד בסוכה. אדם שקר לו, הוא יכול לישון בסוכה אם יביא סמיכות. יביא כמה סמיכות, סמיכות פוך, וישן בסוכה. אבל להביא את הסמיכות מלמעלה, גם בקומה רביעית, כמו כל הדתיים גרים למעלה, קרוב לקדוש ברוך הוא. עד שהביא את הסמיכות לסוכה, יש לו הוצאה מזה, יסחוב את כל הסמיכות. כותב הליבוש, מסכים איתו הגאון רבי זלמן, וזה נקרא מצטער. מהלכת להביא את כל הסמיכות, לסחוב אותה, בוקר להחזיר אותה, זה מצטער, מצטער פטור. אחרונים מקשים על הליבוש. זה פלא, זה נקרא מצטער. אדם שמצטער להקים סוכה, יש לו לקחת פטיש ומסברים ולדפוק, קשה לו, מצטער. נגיד שיפתור אותו, מצטער זה בתוך השיהוי בסוכה, זה נקרא מצטער, אבל לא משל אם להביא את הסמיכות וכדומה. לכן, הנה חנמי, המגן אברהם כותב, אם אין לו קרים וקסתות, וקר לו בסוכה, אז הוא בגדר מצטער. הוא יושב בסוכה, אין סמיכות, אין שום דבר, וקר לו מאוד, עוד לו סמיכה דקה, קר לו מאוד, מצטער. נשמע, במגן אברהם, אם אין לו קרים וקסתות, מצטער. אם יש לו אפשרות להביא קרים וקסתות, הנה חנמי, יעלה למעלה, מי את הסמיכה, זה לא יהיה בגדר שמצטער. כמו שאמרתי, מצטער זה נקרא לא מה שתורח להביא את הסמיכות, מצטער זה נקרא שהוא יעצמו במקום, שם הוא מגיש שיש שם השמש, יש שם הרעש הילדים, עושה לנוח בצהריים, יורד לסוכה למטה, והילדים עושים רעש, לא יכול לישון, מצטער, הנה חנמי, יעלה לבת שלו למעלה וישן. או שהוא התחיל לישון בסוכה, פתאום ירד קצת גשם והעיר אותו, יורד מים על הפנים, אדם מתעורר, העיר אותו ועלה למעלה להמשיך לישון. אומרת לו אשתו, גשם הפסיק, היה כמה טיפות היה, תירד בחזרה. לא, ברגע שהוא כבר עלה, יותר לא ירד. ברגע שהוא עלה בהתר, גם בשינה וגם באכילה, ככה הדין. התחיל לאכול, ירד גשם והפסיק, עלה למעלה, יכול להמשיך לאכול למעלה, אפילו אם הפסיק הגשם. אז צריכים לזכור, שדין מצטער, זה דין מיוחד בסוכה ולא בשאר הדברים. שינה יותר חמור, נכון? אנחנו לא מברכים לישן בסוכה על שינה. מי שבא לישון בסוכה, אנו מברכים השמשה מצטער עצמנו לישן בסוכה? לא, אין נוסח ברכה לישון בסוכה. התוספות וברכות י' וגם בסוכה כבר, הם לא קודמים נוסח ברכה לישון בסוכה, אלא לישן בסוכה, אותו מטבע ברכה. אף אחד לא מברך לפני שהוא הולך לישון, לישון בסוכה. למה? עכשיו הסברנו ששינה הרבה יותר חמור מאשר אכילה. שינת ערי אסורה, ואילו אכילת ערי מותרת. אז למה על אכילת ערי, על אכילה בסוכה אנחנו מברכים? ואילו על שינה בסוכה אנחנו לא מברכים. תוספות כותבים, ברכות י' חשינן שמה לא ירדם. אדם מברך לפני השינה, שעה 12:00 בלילה, מברך יושב בסוכה, שכם במיטה, לא בא לו שינה. אולי ישן בצהריים הרבה, אולי יש לו כל תרדות, כל מיני סיבות, לא בא לו שינה.
הגיע עמוד השחר, הלך בכנסת, והכל הלילה עבר בלי שינה. יהיה ברכה לבטלה. לכן, לא תקלו ברכה על שינה בסוכה. כשהוא יברך בסעודה, אם זה ארוחת צהריים, או ארוחת ערב, ולא משנה, עד הסעודה הבאה פותר את הכל, גם כולל מה שהוא יושן בסוכה. אין ברכה מיוחד על שינה, בגלל שמה לא ירדם. זה לא דומה לברכת המפיל. אנחנו מברכים, בשם מלכות, מפיל חבלי שינה מעיניי, אפילו אחרי חצות. למרות שמרן כתב בחווה דעת, לפני 45 שנה, 40 שנה, הוא כתב שמה שאחרי חצות לילה, חוששים למקובלים, שאז לא מברכים בשם מלכות המפיל. קוראים רק את הקריאת שמע, אומרים את זה בלי שם מלכות. אבל בשנים האחרונות, לפני למעלה מ-10 שנים, הרב כתב על זה, שהוא חוזר בו. ואמר, יש לנו כלל ידוע בידינו, שיש מחלוקת בין הפשטנים לבין המקובלים, הלכה כמו הפשטנים, לא כמו המקובלים. מה כולם נהיים קבליסטים, כולם נהיים מקובלים נהיים, וכן עושים כמו הפשטנים. לפי הפשט, למה שיהיה שונה? לפני חצות, אחרי חצות, הולך לישון בלילה, אפילו אחרי חצות, אפילו באחד, שתיים בלילה, הולך לישון, צריך לברך. יותר מזה, מרן אמר לי פעם, עשיתי חשבון, שכמעט אין לילה אחת בחיים שלי שאני יושן לפני חצות. אין דבר כזה. אז מה זה, אני אבד את הברכה הזו לכל החיים שלי? לא אביא ברכת המפיל? איך אפשר ככה? לכן אני חוזר בחזרה, חוזר בי. למרות שהוא כתב ככה. יש כמה מקומות שהרב חזר בו. זה רק מראה הגדלות של מרן. זה מראה כמה שהרב מחפש אחר האמת. אני קראתי כמה חכמים. שהייתי כותב להם מכתבים, מתווכח איתם, בעל פה, מכתב. לא חוזרים בהם. מעטים מאוד חכמים בדור, ממש מעטים מאוד, נער מספרים, אלו שכאלו שחוזרים בהם. ואם אני אמרתי ככה שזה, אני פתאום יחזור בי, אז מה, כל הזמן טעיתי בדבר הזה? לא ייתכן דבר כזה. כבוד. יש לנו מקום? כבוד, כבוד. ואחרי יש כאלו שלא, מתבשים לחזור בהם, רואים בזה כאילו דבר לא טוב. אבל אני אומר שמחפש אחר האמת, אם יודע שזה האמת, האמת כמו שהדעה השנייה, לכן הרב חזר בו. והרב דעתו שמברכים בקעת המפיל גם אחרי חצות. היעבץ, בסידור שלו, בית יעקב, הוא מדבר על זה, אם מברכים בשם מולכות או לא, הוא חושש שם האדם ברך בקעת המפיל, ואחרי זה יפטפט, ידבר אחרי זה. לא בא לו שנה, ידבר עם אנשים, כי יעשה הפסק. ומה הדין בדיעבד? ברך המפיל, ואחר כך דיבר, אומר צריך, וישיח את עתו מהשינה, הוא מוסיף, צריך לחזור לברך פעם שנייה בקעת המפיל. זה כותב היעבץ. לקרוא קריאת שמע עוד הפעם, וגם לברך פעם שנייה. למה? הוא עשה הפסק. ודבר תמוע. הפתח הדביר היה בדין בזמין לפני 150 שנה, הוא תמה על היעבץ. מה זאת אומרת? מה? אם אדם דיבר, עשה הפסק בין המפיל, השינה צריך לחזור לברך פעם שנייה, מה זה בקעת המצוות, מה זה בקעת הנהנים, עובר לעשייתן, צריך לרדם מיד, ואם לא בא לשונה, מה זה בידו הדבר הזה? זה בקעת השבע, המנהגו של העולם. המנהגו של העולם, אנשים הולכים לישון בלילה, לכן מברכים בקעת המפיל. ואם קרה לו מקרה שלא יכל לרדם כל הלילה, זה לא נקרא ברכה למטלה. וכן גם יכול לדבר אחר כך. זה לא רק כדי כך שיברך וישתוק. כתוב, הרמה כותב את זה, בגלל שכתוב ודומו סאלה, על משכבכם ודומו סאלה, לכן כותב הרמה, לא לדבר אחרי קריאת שמע של ערבית ואחרי ברכת המפיל. בסדר, זה הולך התחילה, אבל לא כדי כך שבשביל זה נגיד שלא יברך ברכת המפיל. הבן איש חי, גם הוא כותב, שלא מברכים ברכת המפיל בשם מלכות. ולא רק זה, יש כמה ברכות שהבן איש חי כתב, כמו ברכת ברקים ורעמים. אדם רואה ברק, מברך מיד, יעמוד, מברך עושה מעשה בראשית, יישב, אחרי חצי דקה, הוא שומע רעמים, עוד הפעם, מברך, שכחו גבורתו מלעולם, שתי ברכות. אלא אם כן היה הפסק, או היה ביחד שניהם, לפעמים הברק והרעם בא ביחד, אז מברך ברכה אחת פותרת שניהם, אבל כשזה בא אחד אחרי שני, מפסק ביניהם, יהיה נחילה ומברך בשם מלכות. ושחי כותב, לא מברכים בשם מלכות. למה אנחנו בשם מלכות? אין איזה סיבה. כל ברכה שאין בה שם המלכות, אין הברכה. זה גמרא מפורשת, מסכת ברכות, פרק תשיעי. אז איך כך אומר רבי ישחי? ופעם, לפני 60 שנה, 70 שנה, כולם היו עושים כמו רבי ישחי. נדבר על הספרדים בעיקר. כמו רבי ישחי. אף אחד לא עיז לחלוק על רבי ישחי.
הרבה הלכות, יש, אמרתי פעם, ספרתי פעם, למעלה מ-200 מקומות, 200 מקומות, שבן איש חי חולק על מרן השולחן ערוך. שבא מרן, זכר צדיק לברכה, לפני הרבה שנים, בא, הלכות האלו, למה? למה להפסיד ברכה שכחו גבורתם לעולם, ושאני אדם הולך לבקר בגן החיות? שילדים שלו, לא בשבילו, כן? הולך לבקר, רואה שם מפיל, רואה שם מקוף, מברך. לפי אשכנזים, מברכים כל 30 יום. כל פעם שהוא לא ראה את הקוף, או הפיל, 30 יום מברך. ספרדים, יש בזה מחלוקת, תלוי במנהג. יש הרבה שנוהגים לברך, כמו כל הברכות כולם, כל 30 יום, ותלוי בפירוש דברי השולחן ערוך, שם בהלכה רשקפי. מברכים בשם מלכות, ברוך אתה השם, כן, מלך העולם, משנה הבריות, מברכים. או אדם רואה אדם שהוא שחור, שאבא שלו ואמא שלו לבנים, פתאום יצא שחור. זה משונה, זה לא רגיל, רק על זה מברכים, משנה הבריות, בשם מלכות. כל הברכות כולם מברכים בשם המלכות מברכים. אז למה לא לברך על בקעת המפיל בשם המלכות? הבן איש חי הזה, תמוע, הבן איש חי הזה. סיפרתי פה כמה פעמים שמרן, שחכם לציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, אמר לי פעם פה אל פה, אמר לי, תשמע, אם לא היה אביך, היה משתקח תורת השולחן ערוך. וחלק מהספרדים היו משתכנזים, עושים הכל כמו דעת הרמה, זה הכוונה, כן? כמו דעת הרמה, וחלק מהספרדים עושים כמו הבן איש חי. מה עם מרן בית יוסף? המשתקח הבית יוסף. מרן הוא שהחזיר עטרה לירושלים בית יוסף. וזה נכון. וזה לא היה קל למרן. מרן מסר את נפשו הדבר הזה, והצליח, ברוך השם, הצליח. יש היום כמה צעירים שרוצים לחזרה חנה לשחררותה, רוצים להחזיר, אבל לא עולה בידם, ברוך השם הציבור יש לו שכל, מבין. עושים כמו דעת מרן. לכן, מברכים בקעת המפיל בשם המלכות. יש בירושלמי כתוב, רבי יונה היה מברך בקעת המפיל קורא קריאת שמע, והיה, לא בא לו שינה. אז היה אומר פסוקים, עד שתוחז אותו שינה, היה אומר פסוקים. זה אחד האמוראים בירושלמי, רבי יונה. הוא היה אומר פסוקים עד שירדם. מה זה? זה לא הפסק? בירכת בקעת המפיל. תשתוק, עושה לך דומו סנה. איך אתה אומר? מה שאמר מודריכי, והרמה העתיק אותו זה חומרה בעלמא. זה לא אומר דין, מה יחלוק על ירושלמי? ירושלמי מפורש. בעיקר הדין מותר. יש בשו"ת באר משה של הגאון הרב משה שטרן, היה אחד הפוסקים באמריקה. הוא נשאל שאלה פשוטה. אדם שבירך בקעת המפיל, קרא קריאת שמע בקעת המפיל, ושכב במיטה, בא אבא שלו, נכנס לחדר, בני, איפה הספר חזון עובדיה? איפה שמת אותו? אני רוצה ללמוד בזה. עושה לו, תגיד איפה. עושה לו, הוא לא מבין מה הוא, תגיד איפה זה. וזה כיבוד אביהם, זה דאורייתא, תדבר, כן, תגיד לו, זה נמצא על הספרייה שם, נמצא בבית צלבה שם, תדבר, תגיד, זה כיבוד אביהם. אדם מצא לשירותים, חוץ מן הכבוד, אחרי שברכת המפיל, מה יגיד? יש אחד אומר, יעשה שעון מעורר, נלך לישון, אסור לדבר, כאשר רצה לברך, איך יברך? יעשה שעון מעורר, חצי שעה ישן, שנת קבע, ואחר כך יקום, וימרך ברכת אשר יצא. אותו דבר אמרתי לכם, אם אתם זוכרים, לגבי ספירת העומר. יש אחד חכמים ככה, כותב בספר שלו, כותב הלכה למעשה. אחר כך ראיתי את זה גם אצל הרב שטיינמן, זה דבר תמוע, פלא, כן? אבל הוא כותב, אדם ששכח לספור את העומר, בערך ברכת המפיל, קרא קריאת שמע, עלה למיטה, פתאום מזכה, ספירת העומר. אבל הוא בערך המפיל, לא יכול לדבר, ודומו סלע. מה יעשה? ישים שעון מעורר, ישן חצי שעה, כי לפי המשנה ברורה, חצי שעה זה נקרא שנת קבע. צריך שיהיה שנת קבע. קודם כל זה לא נכון. יש מפורש בראש ששנת קבע זה לא תלוי בזמן, תלוי אם אני עולה למיטה לישון, או יושב על הידיים של הצילי ידיו ויושן. זה שנת ערב ושנת קבע. לא תלוי בזמן. חולקים, הרבה האחרונים חולקים על המשנה ברורה, שלא זה גדר של שנת קבע. לא משנה, אבל הוא כותב לפי המשנה ברורה, ככה הם תופסים, שצריך לעשות שעון מעורר, לישון, אחרי חצי שעה יתעורר, ויברך ספירת העומר. ויחזור אחר כך ראשון, איפה יוכל אחר כך לרדם? זה צער בעלי חיים, זה איך אפשר כך אדם יעשה דבר כזה. זה גם לא נכון, מה יעשו מהירושלמי הזה? שהיה אומר רבי יונה, אומר פסוקים. לכן פשוט, שיעמוד לברך על ספירת העומר, ספור את העומר, יעמוד לברך אשר יצר, אם צריך אשר יצר, או אבא שלו בקשר לנו משהו, יעמוד וידבר אותו עם אבא שלו, מה שצריך כמובן, לא סתם פטפט, מה שצריך לדבר, כי זה לא, זה רק חומרה בעלמא ודומו סלע, לא לדבר, זה לכתחילה, אבל זה לא לעיכובה. אז מה אתה חושש? אתה לא רוצה לברך בקעת המפיל, אומר היעבץ, שמא האדם הזה לא ירדם, אבל מה יש?
שאם לא ירדם. בשינה, אתה לא יכול להגיד מנהגו של עולם. מה, יושלים בסוכה? שינה בסוכה. יושלים בסוכה, מנהגו של עולם? לכן אני אומר, אם חשיין השמה לא ירדם, ולא מבחין לשם הסוכה על השינה, אני יכול להבין. השקל בקעת המפיל, אפילו אם הוא לא ירדם, מבחין במנהגו של עולם. כמו שאנחנו אומרים לגבי מחות השחר, מי שהיה כל הלילה עיר, שענה רבה עוד מעט. אשכנזים, שבועות יושבים כל הלילה ולומדים. בשנה רבה אנחנו לומדים כל הלילה, אשכנזים, אין להם הרבה עבירות, יושבים חצי לילה, עד חצות. אחר כך הם הולכים לישון, לא צריכים יותר. אנחנו יושבים כל הלילה. דן קם בבוקר, לא קם, סליחה, הגיע הבוקר, הגיע עמוד השחר, הוא צריך לברך ברכות השחר. הגיע עמוד השחר, צריך לברך ברכות התורה. יגמור את המשנה, את ההלכה שהוא לומד בה, יגמור את ההלכה הזו, ויפסיק לברך ברכות התורה. לא צריך להפסיק מיד באמצע ההלכה שהוא קורא, הגיע עמוד השחר, להפסיק לברך ברכות התורה. התחלת ביתר, הוא התחיל לפני עמוד השחר, כמו שהתחיל ביתר, תגמור את ההלכה, תסיים את המשנה, תסיים את ההלכה הזו, אחר כך תברך, בקעת ברכות התורה. מברכים, אפילו כל הלילה היינו ערים, מברכים. כי בקעת התורה שברכנו אתמול, בערב השנה הרבה, זה פותר עד למחרת בעמוד השחר. לכן בלילה הולך אחרי היום. אנחנו לא מברכים עכשיו בלילה ברכות התורה, כי ברכנו בבוקר, הולך אחרי היום. שוב פעם, מגיע עמוד השחר, זה חיוב חדש. זה ברכות התורה. מה עם שאר הברכות? מעביר חבלי שינה מעינה, תמם עף אפי. איזה שינה מעינה ואיזה בטיח. הוא בכלל לא ישן, כל הלילה יער. מה יברך את הברכה הזו? אלא מנהגו של העולם. פוקח עברי, מתיר אסורים, נותן לשכבי בינה. מי שלא שמע קרוא תרנגול, יברך על נותן לשכבי? הוא גר בעיר, לא גר במושב. שם אין תרנגול. יברך או לא יברך? כן, יברך. מנהגו של העולם, כל ברכות השחר. אפילו לא יתחייב בהם, אנחנו מברכים את הברכות האלה. זה אחד הסברות לגבי שעשה לי כל צורקים בראש שנה, וסליחה, ביום הכיפורים ובתשעה באב. הרי הברכה הזו נתקנה על נעליים. בתשעה באב, יום הכיפורים, אנחנו לא מברכים נעליים, רק נעלי בד הולכים, נכון? אז איך לברך את הברכה הזו? אלא מברכים את זה מנהגו של העולם. או מברכים בגלל מוצאי תשעה באב, מוצאי כיפור שהולכים עם נעליים. או שמברכים שהולכים עם נעלי בד, סוף סוף שזה ניצול מהעקרב ונחש וכדומה, סוף סוף ניצול מהדברים האלו. לכן כל מיני סיבות, או גם על פי הקבלה, כמובן שזה גם כטעמי על פי הקבלה, לכן מברכים שעשה לי כל צורכי. בעיקרון הוא בגלל שזה מנהגו של עולם. אז גם בקטר מפי, זה מנהגו של עולם. מה שאין כן לישון בסוכה, זה לא מנהגו של עולם. ברוך אתה, אולי אלוהי מלך העולם שהכל יהיה בדורו. כמה זה שנת ערי שנת קבע? אמרתי לכם, שנת קבע, אמרתי לכם, עולה למיטה לישון. לא משנה פיג'מה או בלי פיג'מה. ברגע שעולה למיטה או לספה כדי לישון, זה נקרא שנת קבע. מה זה שנת ערי? כמה זה? פרי מגדים כותב, זה שיעור הליכה של מאה אמה. כמה זה מאה אמה? כל, זה סך הכל יוצא 48 מטר. זה מאה אמה. אדם יעשה חשבון. כמה הוא הולך 48 מטר? זה נקרא שנת ערי. עשו חשבון, כל אחד עושה כמה הולך 48, הליכה מהירה, הליכה כזו, זקן, צעיר, כל אחד לפי משהו. הליכה של 100, של 148 מטר, זה נקרא שנת ערי. אדם שרוצה להתנמנם, חוץ לסוכה, נמנום. מותר או אסור? אולי דווקא שינה, שנת ערי, שמת יד שלו על הזה ויושן. אבל אולי נמנום, אולי זה מותר, אולי. דנו בזה אחרונים. מקראי קודש, של הגאון הרב פרנק, הוא היה מקבל קהל בחול המועד. גם מרן היה הולך אצלו. אנחנו בתור ילדים קטנים, 8-9, היינו מתלווים אל האבא, היה מקבל בחול מלאכי שם. שם היה לו סוכה גדולה, והיה מקבל קהל. וכשמרן היה מגיע אצלו, באיזה גיל הרב היה? 35, 36, הוא היה עומד למרן. עומד וחרסו לו ידור, הוא כבר היה זקן. היה עומד למרן, מושים אותו לידו, מוזיז את האנשים, מושים אותו לידו. פעם היה שם איזה רב אחד, לא משנה מי זה, מרן סיפר לי, היה שם איזה רב אחד, הוא לוחש לו באוזן, מה כבודו עומד לפרנק הזה? מה כבודו עומד? הרב היה נראה ספרדי, כן, הוא היה נראה אשכנזי, לא היה עיניים כחולות. הוא אומר, מה כבודו עומד לפרנק הזה? אז הפרנק עונה לו, ומרן שמע את זה. הפרנק הזה יהיה המשיב של הדור הבא. אתה אומר, מה אני עומד לו? יהיה המשיב של הדור הבא. היה מכבד. ושהם בא שם הרבנים, היה מדבר איתם דברי תורה. כל מיני שאלות, כל מיני חקירות יפות. בזה יצא הספרים, חלק גדול מהספרים מקראי קודש, של הרב פרנק, זה סט שלם, זה יצא מהביקור חג שהיה אצלו. היו עושים ביקור חג אצלו, ודברים דברי תורה, דברי פוליטיקה, דברי תורה. שם הוא דן בנושא הזה.
האם מותר להתנמנם חוץ לסוכה או לא. מביא ראיה בהרזה, בנו זכיה לביא בעל המור. הוא שואל כך, בפסח אנחנו מברכים על אכילת מצה בליל הסדר. זהו, כל השבוע אנחנו לא מברכים על אכילת מצה, כולם ככה נוהגים, גם אשכנזים, רק ליל הסדר. יש קצת מרוקאים מברכים כל השבוע על אכילת מצה, וזה ברכה לבטלה, ודאי. יש שם דברים מנהגים מוזרים. זה ברכה לבטלה, רק ליל הסדר מברכים על אכילת מצה. אין חובה לאכול כל השבוע מצה. אם רוצה לאכול משהו, הוא אוכל, אוכל מצה. הוא חייב לאכול מצה? לא, רק ליל הסדר. אותו דבר גם סוכות. אין חובה עכשיו לאכול לחם בסוכה. אם הוא רוצה לאכול לחם שהוא של קבצה, אז אני חנם, הוא אוכל בסוכה. רוצה, יאכל אורז, יאכל תפוח אדמה, יאכל מה שהוא רוצה, חוץ לסוכה, יאכל פירות. כתוב, מי ששותה מחמיר, לא לשתות מים, רק בסוכה, זה הרי זה משובח. והמעיקר הדין, יש שום חובה, יש ליל סוכות, טוטו מחג המצות, כמו שהגמרא למדה, שם על גזרה שווה, כמו שיש חובה בליל הסדר לאכול, על מצות וברורים תאכלו, כך יש מצווה לאכול כזית, לפי ההלכה זה כזית, זה לא קבצה, בליל סוכות. כזית לחם בליל סוכות, כי שבת קובעת, והגזרה שווה היא לגבי כזית, כמו מצה, כמו שם כזית, גם פה כזית, זה רק זה, רק זה החובה. אז כן, למה לא מברכים במצה כל השבוע, כמו שברכים לשבע סוכה? ברכנו בליל סוכות שבע סוכה, למחרת ברכנו את בשבע סוכה. הרי זה מחלוקת במנהגים. אנחנו הספרדים עושים כמו שולחן ערוך. אשכנזים, יש בהם עושים כמו הגאון מווילנה, יש להם מנהגים. מחלוקת בראשונים, הריב והרמב״ם והתוספות, הם סוברים, כל פעם שאדם נכנס לסוכה, אפילו לא אוכל בסוכה, אפילו 10 פעמים ביום, אבל נכנס כדי לשעות בסוכה, מברך, נשב בסוכה. הוא לא אוכל שום דבר, הוא בא כדי לשעות בסוכה, כדי ללמוד משהו, לדבר עם מישהו או משהו, צריך לברך לשעות בסוכה. לדעת הריף הרמב״ם, שתי עמודי הוראה. לא משנה אם יש כיסא או אין כיסא. שאל אותי חכם שלום, השבוע שיהיה בריא, שאל אותי, מי שבא לסוכה של חברו ואין לו כיסא, יש שם הרבה אנשים, הוא אוכל בעמידה. האם יברך לשב בסוכה? כי הוא לא יושב. אמרתי לו מיד את הראש בסכר סחים, מדף זין, שהכנה לשאב בסוכה, הכנה לשעות בסוכה. מצד שני הרמב״ם כותב, שאדם יברך לשב בסוכה וישב. משמע, צריך לשבת בסוכה. אם לא, אין לו כיסא לשבת, אז לא יברך, ככה לכאורה. ביקורי יעקב באמת כותב בעל ערוך לנר. הוא כותב באמת שאדם לא יברך, אם אין לו כיסא לשבת, לא יברך לשב בסוכה. למה? צריך לשבת. יש מחלוקת בדעת הרמב״ם, שער הציום מדבר בזה, משנה ברורה מדבר בזה, מחלוקת בדעת הרמב״ם, אבל המנהג שלנו פשוט, שהכוונה לשב בסוכה, לשעות בסוכה. יש ראש, מפסחים מדבר, מתי מברכים בלמד, לשב, להניח תפילין, מתי מברכים בעל, על נטילת לולב. מה הגדרה? מתי מברכים בלה, מתי מברכים בעל. שם בתוך ההגדרות של הראש מדבר שכל דבר ששיעורים במצוותה מברכים בלה, להניח תפילין, תפילין על הנמצאים. נטילת לולב, בדיאק בנפק בה, על נטילת לולב, לא ליטול לולב, אלא על נטילת לולב. לשב בסוכה, יש שיעורים במצווה, אני יושב עכשיו בסוכה. מסביר הראש בפסחים, לא כוונה לשב ממש לשבת, אלא כאשר אני שואה, שואה בסוכה, זה הפירוש לשב בסוכה. טוב, אז הרזה מקשה. למה במצא אנחנו מברכים רק ליל הסדר, כל השבוע לא, ואילו בסוכה מברכים כל סעודה וסעודה. התחלתי להגיד שהריב הרמב״ם אומר 10 פעמים ביום, אנחנו עושים כמו דעת הראש, כמו דעת המודחי, כמו דעת הגאונים, כך פוסק לנו מרן, שמברכים מסעודה לסעודה. שימו לב, מרן כותב, נהגו שאין מברכים אלא מסעודה לסעודה. כותב הרמב״ם, וכן נהגו. מה זה, מה הוספת? וכן נהגו. מה הוספת? זה מרן כותב כבר, נהגו שמברכים מסעודה לסעודה. גם אשכנזים ככה נוהגים לפי דעת הרמב״ם. מה זה וכן נהגו? אלא ברוך השולחן אפשטיין מביא, יש רבי גאון מפורסם, שהוא כותב, שברכתי מסעודה לסעודה, שם הסוכה, על הסוכה שלי. אני בא לבקר את סוכת חברי, או בא, אני יודע, אני יכול אצל רבו וכדומה, אז הוא צריך לדבר לברך שם הסוכה. מה זה, מה יפתור אותו? פתר את הסוכה שלו, לא סוכה של חברו. זה אומר רבי גאון. בא הרמב"ם וכותב, וכן נהגו, מברכים מסעודה לסעודה, גם בסוכה של חברו, בא להפוק עם הרבי גאון, שגם בסוכה של חברו, קצת דוחק, שהוא מתכוון לדבר הזה, הרמב"ם, וכן נהגו,
אולי הוא בא לחזק את זה, שגם אצלנו ככה נהגו, זה לא התכוון. הרי בספר תורת חטאת, חיבר אותו הרמה, על איסור ויותר, הוא כותב שם בהקדמה דבר מעניין מאוד. אני ראיתי את זה בזמנו למרן, זכר צדיק לברכה. מסתבר שהרב את ההקדמה הזו לא ראה אותה, אבל הוא זכה לכוון אליה. לפני הרבה שנים, אולי קרוב ל-60 שנה, היה יחור כל סיני. שהבוגרים פה לא זוכרים את זה. שם הרן כתב מאמר, שהרבה דברים בדברי הרמה, הוא לא חולק בהלכה, הוא מסכים עם הרב שחולק בהלכה, אלא זה מנהגים בעלמא. שככה נהגו באירופה. ראה את זה הרב אוזנר, שוט שבט הנביא חנגים על סימן א', שפח הזה אש וגוברית. הוא לא הכיר את הרב אז, גם הרב היה צעיר, לפני קרוב ל-60 שנה, תפשין כף ג' כף ד', קרוב ל-60 שנה. אז הוא לא הכיר את הרב, והוא אומר, לולא שאותו חכם שכתב את זה, רבי מתקרא, לא הייתי מאמין לשמוע אוזניי. ככה להגיד רבנו הרמה, שכל בית ישראל נשען עליו, על הרמה. תראה מה אומר עליו החתם סופר, על הרמה. עתיק מה שאמר החתם סופר. הוא עומד ומזדעק, כותב בסוף, אנחנו חיים בדור שהאור והחושך משמשים בעיבוביה, אוי לנו שכך קרה לנו בדור. וכתב על זה בצורה חריפה מאוד. אמר הוא כעס, אמר יצא קצפו, איך מרן כתב שהרבה דברים, שרוב הדברים של הרמה, לא הרבה, רוב, הדברים זה מנהגים, איך זה יכול להיות? לרב היה קשה. בשו"ת הרמה, סימן מוח, הוא כותב על מרן הבית יוסף. למדנו רבנו, מרנה ורבנה, נשים לקים אותם בתוכנו, שואל אותו שאלה, אומר את מה שהוא חושב, אנחנו שואלים שאלה, לא שואלים לך סתם שאלה, כותבים רק את המקורות מה שהם חושבים. כותב בסוף, ואינני חולק על כבודו. כי כל החולק על כבודו כחולק על השכינה, כי השכינה מדבר בתור גאולך. זה מרן היה מרבה להצטט את הרמה הזה. אז הרמה כל כך מתבטל למרן הבית יוסף, פתאום פה תורח על מי והשמאל, חולק, פה הוא כתב וכן נהגו, הסכים איתו, בדרך כלל, במקומות, הוא חלק, פעד ביסור ויתר, מלכות פסח, במקומות, הרמה חלק על מרן. איך זה יכול להיות? אז בא הרב ותראה את זה שזה מנהגי. ואז זה יצא קצפו של הרב ווזנר. ושלחת לו מכתב. כשהיה חי, לא עכשיו, כן? שלחת לו בכתב, ובאת לו צילום של הקדמה של הרמה, בעצמו. הרמה כותב, ודע, שאינני חולק על חיבור השולחן ערוך, והשמיים זיכו אותו תמרה שחיבורו התפשט בכל העולם כולו. אני בסך הכל מציין את המנהגים שנהגו על הרוב אצלנו באירופה. מה נהגו אצלנו באשכנז, באירופה? אני מציין את המנהגים שלנו. הנה הוא פורש, הרמה בעצמו כותב, שלא התכוון לחלוק על מרן, התכוון לציין את המנהגים שמחזיקים במנהגים שלהם, זה הכל. שלחתי את צילום של ההקדמה של הרב, של התורת חטאת, של הרמה, לרב אוזנר. למה כעסת? למה אתה אומר חושך ועיבוביה משמשים ועיבוביה חושך ואור? למה? הנה תראה, הרמה בעצמו כותב את זה. הוא לא ענה לי. ועד היום מדפיסים, חוזרים מדפיסים, שם התלוי חלק ג' עם התשובה הזו סימן א'. אני חושב, הוא בשמיים למעלה ודאי נפגש עם מרן, ודיבר עם מרן על זה ודאי. והוא מצטער שחוזרים בחזרה להדפיס את התשובה הזו. אם היה להם שכל, מבחינה מכבוד אמר, היינו מציעים לו, משמיטים את התשובה הזו, חסר לו תשובות, יכתבו לו תשובה, מה הדין ומעלית ושמעת, הוא כותב את התשובה הזו גם כן. יכתבו את התשובה הזו, יכתבו, מה, חסר למה לכתוב? התשובה הזו היא לא נכונה, פשוט, זה שתי תורים, כל זה טעות, הכל זה לא נכון. באמת הרמה, הרבה פעמים כותב, רוב הפעמים כותב, מנהגים, יש מקומות שממש חלק על מרן. הנה כן אבי, הוא מדגיש, לכן אומר רוב. ורוב פעמים כתבתי את המנהגים שלנו. כאן, במקרה הזה שלנו, הרמה מסכים עם מרן לגמרי. וכן נהגו, לא רק אצלכם הספרדים ככה נהגו, גם אצלנו, וכן נהגו. שמברכים רק לסעודה, לסעודה, לסעודה. גם סוכה של חברות, כמו שפירשתי בשם ארוך השולחן. אז אני חוזר לשאלה של הרזה. מברכים מסעודה לסעודה. כל יום, 7 ימים. מצה מברכים רק פעם אחת. למה? מה ההבדל בין מצה לבין סוכה? מה תגיד? פה אני לא חייב, גם שם אני לא חייב. אני חייב לאכול לחם? כשאני אוכל, אז אני אוכל בסוכה, שיעור שגם מצה. גם שם, לא חייב לאכול מצה. רוצה לאכול, אני אוכל מצה. אין הבדל. רק בלילה הראשונה יש טוטו מחג המצות, יש חווה לאכול. כי מה ההבדל ביניהם? זה הרזה בסוף מסכת פסחים, שואל את השאלה הזו. הוא מתרץ, יש לנו הרי עוד דין, כמו שלמדנו עכשיו, שינה חוץ לסוכה. אדם שושן חוץ לסוכה, זה עושה איסור. אוכלים ושותים אפילו לאכילת הרעי, כמו שלמדנו עכשיו. הגמרא שם אומרת, בסוכה, מי שנשבע שלא ישן 3 ימים, מלקים אותו ויושן לאלתר.
מלחמת יום הכיפורים, מרן היה אז הרב הראשי, והיה גר בתל אביב. באו באמצע יום כיפור, ושם לקחו לגיוס את החצי הבית כנסת, היו שם צעירים הרבה, לקחו אותם. וסוכות, תוך ימי חג הסוכות, תבשיל למדלת, שהיה מלחמה, הגיעו כמה חיילים, לקחו חופשה של כמה שעות, והגיעו אצלנו לאוהל מועד, איפה שמרן היה מתפלל בתל אביב. הגיעו שם, וסיפרו לו על הקרבות הקשים שיש שם, זה היה נורא מהיום. הרב כולו נזכה בכה, ישב ובכה מהסיפורים שסיפרו לו. בין הדברים הרב, אמרו לו, הרב, אנחנו קמים, אנחנו לא ישנים, הרב, לא ישנים. איך אפשר? אדם שלושה ימים נשבע שלא ישן, מלקים אותו ויושן. מכיפור עד סוכות, יבואו הרבה יותר משלושה ימים. אז איך זה לא ישנו? הכוונה שלהם שלא ישנו, לא עלו למיטה לישון. פגזים, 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 הפצצות, לא יכולו לישון, אבל התנמנם. בין גברה לגברה, בין פגז לפגז, היו מתנמנמים. כי בלי זה, בלתי אפשרי, שלושה ימים. אדם מגיע חג סוכות. הוא יכול לעבור שבעה ימים בלי סוכה? או אחר אולי כן. בלילה הראשון, הראשון נאכל כזית לחם, כל השבוע יאכל אורז, נאכל תפוח אדמה, לא חייב לאכול. אבל לישון הוא חייב. אפילו שנת ארעי הסמכות לסוכה. נמצא שלא יעבור שלושה ימים, בלי איזה חיוב של סוכה. יש לך חיוב, היא כבר, אז כבר. אז גם הסעודה תברך. זה מתרץ הרזה. אם נאמר שנמנום חוט הסוכה זה מותר, אז מה הרעיה, מה התירות שלך? שצריך לישון, יתנמנם, יעשה בנמנום. מה משמע? שגם נמנום, זה אסור. לכאורה ככה משמע. זה מביא הרב פרנק, כרי קודש. נידח יש רעיה קצת שונה. סוכה נון גימל, שם כתוב, אמר רבי יושע בן חנניה, בוא תראה כמה גדולה שמחה בתושבה. שהיינו שמחים שמחה בתושבה, לא ראינו שינה לעינינו. תמיד של בוקר, שחרית, אחר כך תמיד של מוסף, תפילת מוסף, אחר כך רוקדים, שמחים, עד שמגיעה מלחה, מלחה, תמיד של ערב, ומתפעלים מלחה, ורוקדים, שמחים, לא ראינו שינה לעינינו. אז זה הגמרא מקשה, ואמר רבי יוחנן, שבועה שלא ישן שלושה ימים, זה מה שגמרא. מה מקשה, איך אפשר? לא ראו שינה לעיניהם כל שמחה בתושבה, שבוע שלם, יותר מאשר רבר הלך, כמה צריך רבר הלך, עושים בדעה שלהם בבוקר, לא יותר. יהיו כל הזמן יושבים ורוקדים ושמחים ורוקדים. ואיך זה שלא ישנים, לא ראינו שינה לעינינו? זה הגמרא מקשה. עונה הגמרא, מקטפי הדדה. זאת אומרת, היו הולכים ובאים, לא רוקדים אורה, מי יכול להירדם שרוקד אורה, כנה קופץ, אלא כנוע הולכים ובאים, הולכים ובאים ככה, עייפים כבר, ואחד נשען על השני, על הכתף של השני, מקטפי הדדה, אחד על הכתף של חברו, ככה היו מתנמנמים, היו ישנים, אחד על השני, כי לא ייתכן, אני לא אעבור שם בלי שינה, זה הגמרא מתרצת. אם נגיד שנמנום, הרי בהר הבית, אין שם הסוכה, היה סוכה בהר הבית? לא היה. שם היה שמחה בתושבה. שם היו רוקדים ושמחים, ואין סוכה. היו שנים. אם תגיד שנמנום אסור, באמת התשבץ כותב שגם נמנום אסור. אם אתה אומר כמו התשבץ, שגם נמנום אסור, אז מה גמור אומרת? בכתפי הדדה, מתנמנמים אחד על השני. זה נמנום, אבל זה אסור. אין להם סוכה פה. איך מתנמנמים? וגם את הרצש, ככה היו עושים לחתחילה. היו מתנמנמים אחד על השני. הנה, נמנום אסור לפי התשבץ. זה קושי על התשבץ. על כוחך להגיד שנמנום מותר. זה שוב, גם זה מביא ראיה הרב פרנק. רשאי תחות. לא, נסו שענה. שם היה להם אונס. כל הזמן רוקדים, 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 תמיד של בוקר, של אבאים, דבר לדבר. לכן היו עייפים, נמנים אחד על השני. לא, עולם נמנים אסור. אם זה אונס, משהו אחר. הנה, בשענה רבה, יש אנשים באים ללמוד, בשענה רבה, ונרדמים. לא רב עייפות, נרדמים. לפי הבן איש חי, כותב הבן איש חי, יש להעיר אותם, יש להקיץ אותם. נסעתי פעם לפני 30 שנה, אולי יותר, ואוטובוס היה קו 400 לבני ברק, לא יודע אם זה עד היום, אבל אוטובוס היה מיוחד לבני ברק. נסעתי, והיה שם איזה חסיד אחד, ירא שמיים, והיה הולך באמצע באוטובוס, ועושה כפיים, מעיר את האנשים. אנשים היו נרדמים, עד שמגיעים שם, הכניסה לבני ברק, שם הפקקים, חם, שמש, היו נרדמים שם, והיה מעיר אותם. קראתי לו, מה אתה עושה? גזע שינה, מה אתה עושה? מה אתה רוצה מהם? אין פה סוכה, זה לא חבד פה. אין פה סוכה באוטובוס, מה נרדמים? באוטובוס זה מצטער. ללכת להירדם לכתחילה, זה אסור חוץ הסוכה. אבל שכבר אדם היה חוץ הסוכה, ובא עליו שינה, בתוך עייפות, נרדם,
אתה מעיר אותו עכשיו, אתה בגדר מצטער, מצטער פה, תומן הסוכה, מה אתה רוצה מהם? גזל שינה. הוא נבהל, שאמרתי ככה מדבר, לא הכרתי אותו, אבל אמרתי לו ככה סתם, לא יודע מי הפסיק, לא זוכר מה עשה, הפסיק או לא הפסיק, לא יודע מה עשה, מתאים לו לא להפסיק, אבל עשו, ככה עשו. הבן ישחי, ישחי כותב, מי שרואה מי שחברו יושן בו שענה רבה, יש לו להקיצו. זה לא נכון, מחילה מקודו של הבן ישחי, זה לא נכון, זה מצטער. אלא כן אתה יודע, האדם הזה כל כך צדיק, כל כך ירשמיים, יש לו כזה נרווין, מה, הוא יושן חוץ הסוכה? תודה רבה שהערת אותי, הנה חינמי, תעיר אותו. על הרוב זה לא ככה, לכולם יש נרווין, הנה חינמי, הוא נרדע, עייף, התרדם, מה אתה מעיר אותו? הוא מצטער, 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 פטור מן הסוכה. אז המסקנה אמרנו, שעיקר הדין ממנום מותר, תמניח אותו סוכה מותר, ראיה מסוכה, אבל יש תשבץ, מה נעשה עם אחד מהראשונים? שהוא כותב ככה, אין מה לעשות, סוחים על התשבץ. עוד הלכה. אמרתי לפני כן, אוכלים ושותים ארעי חוץ לסוכה. לשון המשנה משמע לכתחילה. אוכלים ושותים לכתחילה חוץ לסוכה. ארעי, כמובן. בא רבנו מנוח על הרמב״ם, והוא חולק על מה שאני אמרתי. אומר, לא, זה דעבד. אדם שנאנס ואין לו ברירה, אז אחרי חוץ לסוכה, זה בסדר, לא עשה איסור. אבל לכתחילה, אסור לאכול חוץ לסוכה. זה תמוע. מרן, זצ"ל, בספרים שלו, חווה דעת עוד לפני 45 שנה, וגם אחר כך בספרים האחרונים, מקשה עליו. במשנה, מסכת סוכה, שם כתוב, בדף כ"ו עמוד ב', שם כתוב, רבי צדוק היה לוקח, איך שם, היה אוכל פחות מקביצה, לתלו במפה ואכלו חוץ לסוכה ולא בירך אחריו. הגמרא שם אומרת, דף כ"ז, משמע, הקביצה והסוכה, למת טבעית יופתה עד הבייל, עד קביצה, תוך קביצה, זה הגמרא מתרצת. הביצדוק, אתלו במפה, יצא לחוץ ואכל עד קביצה חוץ לסוכה. למה אכילת ערי? איך הוא עשה את זה? זה דיעבד? הביצדוק יצא לחוץ לכתחילה, אתלו במפה ואכל חוץ לסוכה לכתחילה. אז מה אומר בן מנוח על הרמב״ם? הוא כותב שזה רק בדיעבד. הוא דייק את זה בשון הרמב״ם. הרמב״ם כותב, אסור לאכול סעודה חוץ לסוכה, אלא אם כן אכל אכילת ערי. מה זה אכל? אכל, קנה דעבד, זה מדייק הבן המנוח. תדעו שזהו ראשון, הבן המנוח, זה לא אחרון. הוא ראשון, הוא מדייק את זה מהרמב״ם. הוא היה אחרי הרמב״ם כמובן. הוא מדייק את זה מהרמב״ם. אלא אם כן, אכל אכילת ערי. משמע אכל, דעבד. לכתחילה אסור. נו, מה יענה ראיה עם רבי צדוק? לא רק זה, לשון המשנה, אוכלים ושותים אכילת ערי חוץ לסוכה. מה הלשון הזה מראה? שגם לכתחילה זה מותר. זה חידוש הבן המנוח. תגיד איך אני, איך מרן חולק על רבנו מנוח? קודם כל יש רבנו ירוחם, יש עוד ראשון. הוא כותב מפורש, שאוכלים ושותים אכילת ערי חוץ לסוכה, אפילו לכתחילה. גם הרדב"א בסוגיה בסוכה כ"ו עמוד ב', משמע שאוכלים, שותים אכילת ערי לכתחילה. אז יש לנו שתי ראשונים, דבר ראשון. גם כן, אם לא היה ראשונים האלו, יש דבר מעניין, שוט אבקת רוחל, סימן קנה, קוף נונית, תזכרו את הסימן של ההמשך. שם הוא מביא את הרדב"א ואת הריב"ש, שפרשו משהו אחר בדברי הראשונים. עכשיו אולי ברמב"ם, אני לא זוכר בדיוק, פרשו בראשונים. הוא חולק עליהם, בבית יוסף. מי זה אבקת רוחל? בבית יוסף. הוא חולק עליהם, והוא כותב ככה, תשמעו אותו. אומר, דלב קטיל קנה בהגמה הענה. מה, אני חותך קני באגם אני? אני צריך לשתוק? אני לא מסכים איתו. הוא חולק על הרדב"א, הריב"ש, ודאי ראשונים, אין ספק. ריב"ש תלמידו של הר"ן. הוא חולק עליהם, הוא כותב, אני סתם אני, כותב קני באגם אני. הוא ממשיך ואומר, במילתה, בלא טעמה, אסור לחלוק עליהם. במילתה, בתעניק הטעמה, כן, למיטב, להקשות עליהם, בטבינן, אנחנו מבקשים עליו. אנחנו לא קטיל קני באגמה. קצת סותר, לכאורה. מה שבית יוסף בעצמו כותב בהקדמה שלו. שם הוא כותב, כשבא לחבר את החיבור שלו, אז איך הוא יחבר את החיבור? אז הוא כותב שהוא עשה כמו שלושה עמודי הוראה, כי אם יביא קושייה על הרשב"א מהגמרא, או סיעתה לרשב"א נגד הראש, מה בכי הראש לא יודע, בכי הרשב"א לא יודע, מה נדע אנחנו ולא ידועים, כי קצר מצא שכננו להבין דבריהם, קל וחומר להכריע בין אותם. הוא כותב את זה, למרות שהוא היה כמה עשרות שנים סמוך לראשונים, לא היה מחג גדול ביניהם. הריב"ש למרן לא היה מחג גדול, אבל איזה התבטלות. כי קצר מצא שכננו להבין דבריהם, כאן וחומר להכריע בין אותם. אז הוא לא חולק על ראשונים, הבית יוסף.
יש עוד כמה מקומות בבית הספר שככה מגלה דעתו. אז איך הוא כותב באבקת אוכל? סימן קנה. לא קטיל קנה בהגמנה, זה קנה. תזכרו, סימן. כותב שאני לא קטיל קנה בהגמנה, איך אני חולק על הריטב"א והריב"ש? איך זה מסתדר? מה, זה לא סתירה דברי הבית יוסף? אתה חולק על ראשונים או לא חולק על ראשונים? זה לא סתירה. שם הוא מדבר בהסבר שיטת הרמב״ם. מה יסבור הרמב״ם מקרה כזה וכזה? הריטב"א פירש ככה? אני אומר, זה לא מוכרח הריטב"א הזה. אפשר לפרש משהו אחר. שאני חולק בדעת ראשונים אחרים ונפרש אותם אחרת, זה אני יכול לחלוק. ואז הוא אמר, עליו קטיל קנה בהגמנה. אבל לחלוק בהלכה הראשון, לא פירוש דברי הרמב״ם, או דברי התוספות, אחד הראשונים, אלא חולק בין הראשונים, זה לא יכול. זה קצר מצח שכננו להבין דבריהם, שלא יכולים להכריע בין אותם, ולכל שכן לא יכולים לחלוק עליהם. זה מה שאתה רץ, גם פה אצלנו, יש כאן רבנו מנוח. בא הרבי חווה דעת, מביא את רבנו מנוח, מה אתה מדייק מהרמב״ם? אלא אם כן אכל אכילת הרעי? לא דווקא. כוונה, כשהוא אוכל אכילת הרעי, פתול, חתחילה. מה תעשה עם ראשון המשנה? מה תעשה עם רבי צדוק, שנתנו במפה ויצא מחוץ ואכל? לכן הרב חלק על רבנו מנוח. איך חלק על רבנו מנוח? אפשר לחלוק על ראשונים? ומה שאמרתי זה טוב. חלקים בדעת הרמב״ם. איך פירוש דברי הרמב״ם? בא רבנו מנוח מפרש, אלא אם כן אכל אכילת הרעי, אכל ראשון דעמן. אבל לא. אחר קנה, לא דווקא דעמד, אלא שהוא אוכל אכילת הרעי, חתחילה. בפרט, יש פה רבי ירוחם, פה זה יותר קל. יש רבי ירוחם, יש ריטב"א, שככה משמע בדבריהם. לכן, מסקנת ההלכה, אנחנו אוכלים ושותים אכילת הרעי, חתחילה, חוץ לסוכה. מי שרוצה להחמיר, תראו על הברכה. יש אנשים שאפילו, כמו שאמרתי לפני כן, מים ושותים חוץ לסוכה. רק כל דבר בסוכה. והרבה מחשב שכר מצווה כנגד הפסדה. מרן, שנים אגבי שנים, אני זוכר אותו, היה יושב בבית ולומד בחג סוכות רגיל. בהתחלה, לפני 50 שנה, יותר מ-50 שנה, 60 שנה, היה בא לבית הרב בברוכוף, אוכל מהר ארוחת בוקר מהר, והיה רץ לצופיוף. לוקח את הילדים איתו, היו שובבים, שאני אפרו לאימא, לוקח אתם איתו, היינו הולכים, אחי מעקב עליו השלום, חם אברהם ואנוכי, היינו הולכים לצופיוף שם. הרב היה יושב כל היום, יושב ולומד, היה מגיע הצהריים, היה שולח אותי אחי הרב יעקב, ולך תגיד לאבא, אנחנו רעבים. הייתי בא לאבא, אבא, אנחנו רעבים. מוציא כמה בסקוויטים, פסח, מוציא פשדו, מוציא, כך, תירגעו. יושב עד מנחה ערבית, יושב ולומד בהתמדה, זה היה שמחת החג שלו. לא נתנו את החגים לעם ישראל, אלא כזה שיעסקו בהם בתורה. היה פעם אחת, אני הלכתי, היינו יושבים שם בבית כנסת, צופיו, הרב לומד, לומד תורת חסד מדובלין, וזה אצלו היה שמחת החג, חקר לב, ביוסף חזן, משתעשע, היה מנגן, עושה מקמי ולומד. אנחנו היו משתעממים. הלכתי פעם, ראיתי ליד, שנים, ליד צופיו, של שנים מדבין, ב-11-12 בוקר, היה תור ארוך של נשים. אני בתור ילד, לראות מה זה, מה קרה שם? עליתי וראיתי שנשים באות לשם, מבחות על תדלת לולב, כמו הבן ישחי, ככה אומר בן ישחי, יכולתי לדעת לולב, אם נעוד בלולב, דרום, צפון, מזרח, מטה, כמה שעושים, כפי דעת הריזן, כולם מקובלים. עושים ככה ומברכים על לולב. אני ילד קטן, מגיע למרן, אבא, יש כאן שם נותנים מיוחד לולב ותרוג מודרים לנשים, אני אקרא לאמא, שתבוא לקחת את הלולב, חס ושלום, מה זה? זה בכלל לבטלה. ידעת הרמב״ם, ידעת מרן השולחן ערוך, אישה שמברכת על לולב, זה ברכה לבטלה. טוב, אנחנו לא ידענו את זה אז. אז הרב החדיר את זה הרבה, עשה מהפכה, היה הולך מעיר לעיר, אני הייתי מצטרף אותו בתור נער צעיר, נוסע עם סוסיטה, עם סוסיטה, נכון כזה פשוט, תזכן, היה נוסע איתו מעיר לעיר, מקום למקום, היה מזכת הרבים, שיעורים בהלכה, לא נתן שיעורים רק מסילת ישרים, נתן שיעורים בהלכה, זכת הרבים בהלכה, היה, כל החיים שלו זה היה ההלכה, להחדיר את ההלכה, ברוך השם, שהוא זכה, זה גם פן עלה בן ישחי, איך פסק דבר כזה? היה הגאון דברי חיים מצאנז, הוא מבטיח לאישה שלא מברכת על לולב ועל סוכה, מבטיח לה בנית ובני חכמים. נו, מי לא רוצה בנית ובני חכמים, נכון? הבטחה של דברי חיים מצאנז לפני 200 שנה. הוא היה גאון אשכנזי, אבל הוא חלק על הפסקים שלהם. אמר, לא, זה נסתבר שזה כמו בכלל לבטלה. אם אדם שומע את אשתו, עיראקית, מברכת, זה חי עיראקים עושים כמו בן ישחי, מברכת לשב בסוכה, או מברכת על לולב, שלא יענה אחרי אמן. זה אמן לתומה, כל עוני אמן לתומה, התאטמו בניו, יותר מזה. מי ששומע אשכנזי, אשכנזייה שמברכת
על הדלקת נרות, קודם כל מדליקה נרות, ואחר כך היא מדליקה, מברכת. לא יענה אמן אחריה. אולי יש פה רבנים אשכנזים, לא יבינו אותי, אז אני אסביר את זה יותר. חכם לציון אבא שאול אמר לי פעם לפני שנים, היינו שכנים, הייתי מדבר איתו הרבה, הקולון שלנו, חזון עובדיה, היה למטה במקלט, ואחר מצוין היה גם בקומה שנייה. והיה מפריד אותנו מנחה מעביד, והייתי מלווה אותו לפעמים ברגל, בחוב צפני, הייתי הולך איתו, מדבר איתו בדברי תורה, מה לדבר איתו? אמר לי פעם, אני לא מבין אותך, את מרן, לא מבין אותו. אם יבוא לך אשכנזי, שואל אותך שאלה בהלכה, אם יבוא, כן? שואל אותך שאלה בהלכה, הרב אני אברך, על אל בראש חודש, אשתי תברך, הדלקת נרות אחר כך, תברך על אולם, על סוכה, מה אני אגיד לו? כן, אתה אשכנזי, אשכנזי מוציא ביד רמה, כן, אתה עושה כמו דעת הרמה. טוב, אתה אומר שתברך, על הלל, הכל. ואתה אומר אחר כך שלא יענו אמן, מה זה לא אבסורד? אם אתה אומר שתברך, מה למה אתה ענה אמן? מה אתה שיברך? אז לא בחל בתנה, נכון? למה אתה לא ענה אמן? ככה הוגשה על מרן. לדעתו, מי ששומע משליח ציבור בראש חודש, לא עכשיו, עכשיו זה חג כולם מברכים, אלא בראש חודש מברכים לקרוא את ההלל, יעני אמין, ככה פי דעת חכם בציון. אבל הרב חולק. מה הסברה של מרן? למה מרן חולק? הוא סבר, אחרי 120, אנחנו אם נזכה אחרי זיכוך אחר זיכוך, נגיע למעלה ונגיע לפגש עם הרמב״ם. זה לא ילך מהר. כן? היום פה ראינו את גדולי הדור, זכינו לראות חכם בציון, זכינו לראות פנים בפנים את מרן. מי יודע אם בשמיים למעלה מישהו יזכה לראות את מרן? אולי אני כן, אבוא בן אצל אביב, אולי, לא יודע. אבל כל אחד יזכה לראות את מרן, מי יודע. אבל לא היה אחרי זיכוך אחר זיכוך, נבוא, יש שיעור כללי של מרן, נבוא לשמוע את השיעור של מרן. נבוא לרמב״ם, הוא שמע שיעור מהרמב״ם. נבוא אליו, כבוד הרמב״ם, נברך על ההלל בראש חודש, אשתי תברך על הדלקת הנרות אחרי הדלקה, או לפני. תברך על סוכה ולולה ואשתי, מה יגיד לרמב״ם? אתה אשכנזי? יש לך עיניים כחולות, עיניים שחולות, לא ישאלו אתם כאלו. אפילו אשכנזי יבוא אצלו, לכולם, יגיד להם, לא תברכו להלל. איך תברך? כשעכשיו מצאתם אצלנו לקרוא את ההלל, מי ציווה אותך? מה פתאום? איך אפשר תברך על נטילת לולב, או לשב בסוכה? אם היא ויז'ניץ, איך היא מברכת? כשעכשיו מצאתם וציווני, על לשב בסוכה. וציווני, מי ציווה אותך? שקרנית. הרמב״ם יגיד לנו, לא תברך. ויפי דעת הרמב״ם, מי שמברך, ספרדי הוא אשכנזי, הוא לא חילק את זה הרמב״ם, פסק לכולם מהרמב״ם. לפי דעת הרמב״ם, אשכנזי שמברך על ההלל בראש חודש, או על דלקת הנרות, אחרי הדלקת הנרות, או אחרי עבר נעשייתן, זה בכלל לבטלה. איך אני אענה אמן? זה אמן לתומה. אשכנזים ירוצו לרבנותם, לא ירוצו לרמב״ם. אבינו רבנותם, רבי יעקב, נברך על הלב ראש חודש, כן תברכו, שאת תברך על הלב, כן תברכו. לא, על דקת נרות רבנותם לא דיבר, הוא דיבר על לולה ועל סוכה שמברכים, נשים מברכות. אז אשכנזים עושים כמו רבותיהם, כמו רבנותם, כמו הרמה, הנה חיים, לדידו, שיברכו, כן, נשים מברכות, על לולה ועל סוכה. אנחנו הספרדים, יוצאנו זה ברכה לבטלה, לכן אדם ששומע את אשתו, שמברך על נטילת לולב, או שומע הדלקת הנרות שבת, לא יענה אחרי אמן. אולי זה קצת חידוש, אבל כן, לא יענה אחרי אמן. אפילו אם אשכנזיה, כל שכנים מספרדיה. הרי 30 ראשונים וגאונים, 30 ראשונים וגאונים, כותבים שקודם כל מברכים להדליק נר של שבת, ואחר כך מדליקים. כמעט אין אף אחד מהראשונים שאומר שקודם כל מדליקים ואחר כך מברכים. סתמה דגמרה פסחים דף זין. כל המסורת כמברכים עליהם עובר לעשייתן. הכל, חוץ מתפילת גר. גר לא יכול לברך לפני כן, זה הכל. אבל כתוב חוץ מהדקת הנר, לא כתוב דבר כזה. משמעה שמברכים תמיד. מה עשתה אשתו של הרמב״ם? תמיד אני אומר את זה. מה עשתה אשתו של הרמב״ם, אשתו של הרשב״א, אשתו של הריטב״א? האם מברכים אחרי הדלקת הנרות? היו צריכים לכתוב. לשותינו מברכות אחרי הדלקת הנרות. אמרתי פעם, מרן בית יוסף, היה לו שלוש נשים. שתיים נפטרו, שלישית, שלוש נשים. אם היה לשותיו מברכות הדלקת הנרות אחרי הדלקה, מה אני צריך לכתוב? בסימן לסמך גימל, שותינו מברכות אחרי הדלקה, כי זה שונה מכל המצוות כולם. מרן לא כתב את זה. משמע, כמו כל המצוות כולם, עובר לעשייתן. מי שכתב את זה הראשון זה היה מאריו. הוא הראשון שכתב לברך אחרי הדלקת הרוב, גם כותב נהגו קצת נשים, לא שככה הלכה. פחדים, פחדות אנשים, ברכתי לניק של שבת, אז קיבלתי שבת בהדלקה. קודם כל, לא מקדים שבת בהדלקה, דעת מרן. זה דבר ראשון. גם למי שאומר שקדים שבת בהדלקת הנרות, נגמר ההדלקה. אם אדם מדליק שתי נרות, מדליק נר אחד ומקבל שבת, נגמר הדלקה, אז מקבל שבת. מי שאומר כך, בלב יחיד דעת מרן, מזמור שלו יום השבת.
אז מי ששומע ברכה כזו ואישה, עדיף שלא יענה מין, יש כזה שיענה מין, בסדר, אני... אבל הספרדים, גדנו, זה יהיה של ברכה למתנה, אחד. יש אחד מחבר אחד, הביא ראיה נגד מרן, הוא אומר, ויש, מותר לחלוק על מרן, בקרון הוא צודק, אבל תשמעו, צריך לכוון הבא, וחדונו מתכך במילה ודעת, העניין הוא בתורתך, לא ככה לחלוק, הוא הביא ראיה נגד מרן, אני הזכרתי את זה פה לפני שבועיים שלוש, הזכרתי את זה, אני אחזור עוד הפעם, אדם שקם בבוקר מוקדם, והסוכה, ולוקח את הלולב, ומנענע בלולב, מברך, זה לא טוב, לפי ההלכה, תדיר ושלא תדיר, תדיר קודם, קודם כל לבוא להיפלל שחרית, לקרוא את ההלל, לברך והלל, זה הסדר, ולא בסוכה לפני כן, אבל יש כאלה בעלי תשובה שמתלהבים, ואז עולים בסוכה, מברכים על נתינת עולם, אשתו שומעת שבעלה מברך על נתינת עולם, יעונה אמן או לא עונה אמן? כן, ודאי, יעונה אמן, או שהוא מברך לשם בסוכה, אם זה בקידוש, אז הלכה בקידוש שהיא לא עונה אמן, ככה הרב כותב, חוץ מלן הסדר, שחיינו בקידוש, היא כן עונה כי פותרת שאר המצוות היום. אבל בסוכה למשל, שמברך לשם בסוכה, היא פתורה מהמצווה הזו, איך היא תענה אמן? זה הפסק. אני הצעתי אצלנו בבית, אנשים, לפני כן אמרתי להם, לפני הקידוש, אתם רגילים תמיד לטעום מהיין. זה חיבור מצווה, אבל זה לא חובה. המקדש שותה אור רביעית, ויצא ומוציא לדיו חוות כולם. מה יותר חשוב? חיבור מצווה, לטעום מהיין, ויותר חשוב לענות אמן על ברכת ישב בסוכה. אתם תקנו מראש, אל תטעמו מהיין. יש קורונה עכשיו, עכשיו לא כולם טעמים מהיין, כן? אל תטעמו מהיין, וטענו אמן. זה 10 זהובים, למה להפסיד? זה יותר חשוב. אני לא יודע למה מרן, בספרים שלו, מרן זצ"ל, לא העלה את ההצעה הזו. מה תפחד? שאולי עדיין המקדש לא טעם מהיין. אם הוא לא טעם ויטענה אמן, אז אולי זה, טוב, הגעת לנו את האמת, אבל עוד לא חלה הקידוש לכאורה, זה לא נכון. ואם נשפח היין, ברך וקדש שבת וישראל בזמנים, נשפח היין. אז הוא חוזר לברך בקרד ברופר גפן לבד, הקידוש עצמו יצא את החובה. לכן היא יכולה, היא יכולה לענות אמן. אם איזה בעיה של הפסק, לא בכי הרי לא טועמת, זה עדיף יותר. במשך כל השבוע כולו, אדם עושים בסוכה, בעלה מברך השם בסוכה, כן, יטענה אמן. אם עושים לחם משנה בבוקר, או סעודה שלישית שהיה היום, לחם משנה, מברכים. קודם כל, עדיף יותר לברך לשם בסוכה, לשבת, לברך המוציא. נהגו העולם, קודם כל לברכים המוציא, ואחר כך לשם בסוכה. כל אחד עושה כמנהגו, אבל יותר עדיף, קודם כל, לברך לשם בסוכה, ואחר כך המוציא לחם מן הארץ. מי שברך המוציא, בלחם משנה, בסעודה שלישית, וגם ברך לשם בסוכה. אם יטענה אמן, לא יכולה לטעום מהלחם, צריכה לחם משנה. איש ואישה שווים בלכות שבת וביום טוב, צריכה לחם משנה. אז איך היא תענה אמן? היא צריכה לטעום מהלחם. אז אחרי פה אין לנו ברירה. פה אומרים לה, אל תענה אמן. כשעושים לחם משנה ברכה, רוצים לחם מנעד ושם בסוכה, לא תענה אמן חי לשם בסוכה. קידוש לא חייבת לטעום. שם אמרנו שלא יכולים. אני רק אסיים, ושאלה אחת מעניינת, אמרתי כל הזמן ששינה... לא מבחים השינה, השם לא ירדם. זה פלק, שזה קושיה פה. ריטב"א, מסכת חולין, דף קובב עמוד א'. אתם יודעים, אדם שנוטל ידיים לסעודה, אם הוא אוכל קבצה, מברך על תלת ידיים. אוכל כזית, לא מברך. אוכל פחות מכזית, מכאן הדין, לא צריך לטול ידיים. זה הדין. חומרה, חסידות, גם פחות מזה. אבל זה ההלכה. מהי הדין? זה מצוי, הדבר הזה מצוי מאוד, זה בחורי ישיבות בישיבות. בבוקר קמים, נוטלים ידיים, מברכים ומוציא לחם מן הארץ, ולוקחים צלחת חמין. כל אחד לוקח צלחת קדושה, כן? בחורים צעירים, יש להם תבוא, שיהיו בריאים. לוקח צלחת קדושה, אוכל הרבה חמין, מסתכל אחר כך על הלחם, כמה אכלתי? קושי כזית אכלתי. אבל נטלתי ידיים, ברכתי את הידיים. צריך לאכול קביצה. צריך לאכול קביצה, צריך לנוס את עצמי ולאכול עוד צד. אבל הוא לא יכול, קשה לו מאוד, ככה מחמין הוא אכל, סתם הוא לא יכול לאכול עוד. אומר הריטב"א, לא חייב לנוס את עצמו לאכול עוד. אפילו אכל פחות מכזית, אפילו אכל לא צריך להכריח את עצמו. בשעה שנטל ידיים, הוא חשב בדעתו לאכול קביצה. הולכים על אותה שעה, לכן זה לא בכלל לבטלה, זה הריטב"א מפורסם. לפי זה, אדם יברך, תשב בסוכה, כשהוא בא לישון בסוכה, יברך, יישב בסוכה. מה אתה פחד, אולי לא יבוא לשינה? אז מה יש? בשעה שבירכתי, חשבתי להירדם. ואני נסי, לא בירכתי. מה זה שונה מהריטב"א כאן? זה קושי חזקה לכאורה.
יש מתי יהודה שרבי יהודה עייש, הוא דן ואדם שטעה בתפילת העמידה, מלך אוהב צדקו המשפט, האל הקדוש, כל מלך קדוש, מהסרט עם התשובה. אז הוא אומר, האם זה נקרא ברכה לבטלה או לא, הוא דן בזה. אז הוא אומר, בשעה שהתפללתי תפילת 18, דעתי היה כמו דעת חכמים. לא דעתי היה להגיד אוהב צדקו המשפט, להגיד המלך המשפט, המלך הקדוש. נבלתי וטעיתי. כמו שמראש דעתו הייתה להתפלל כדעת, לכן זה לא נקרא ברכה לבטלה. זה כותב, הוא יודע עייש. מביא ראייה מהרצפה. אדם קם לפני התפילה, וראה איזה עוגה טובה, ברך הזה בורא מיני מזונות. אתה לפני התפילה, עשו לך נכון לפני התפילה, ואת איך אתה מברך, יוכל או לא יוכל, אחורה, לפי ביתו יודע עייש, זה לא ברכה לבטלה. בשעה שהוא ברך, דעתו הייתה לאכול. אחר כך הוא ננס, הוא לא אכל, כי ראה שזה לפני התפילה. הוא אכל בשר. אחרי חצי שעה, לקח שוקולד חלבי, ברך שוקולד לדברו. ובשעה שברך, שהכל נהיה בדברו, חשב לאכול את השוקולד הזה. פתאום אמרו לו, זה חלבי. אז הוא לא אכל מזה. זה לא נקרא ברכה לבטלה. זה ככה יוצא לפי רבי יהודה עייש. לפי זה קושיה בסוכה. למה לא מברכים השנה בסוכה? זו שאלה לחידוד. התשובה היא פשוטה. יש לך תנאי ומעשה, זה דברי הרתבה. אני נותן ידיים, אני עושה מעשה גמור של תנת ידיים, יש רק תנאי, תנאי שאני אוכל קבצה, אני מברך. פחות מזה אני לא מברך. אבל אני עושה מעשה של תנת ידיים. לכן אני יכול לברך, זה לא נקרא ברכה למטלה, אפילו אם אחר כך אתברך שהוא לא אכל. כאן אין תנאי ומעשה. תפילתי תפילת 18, או נרחתי לשם בסוכה, ולא נרדמתי. יש כאן תנאי ומעשה, יש כאן ברכה על השינה, והוא לא נרדם. יש כאן ברכה לבטלה. מה זה קשור להריתמה? הרב אבי עומר מביא את רבי יהודה עייש, והרב תומע עליו, תמיעה רבתי. למרות שהיה אדם גדול, לפני 200 שנה, בבית דורו של מרן החידה, היה אדם גדול, אבל תורה בקרב זווית. כל הרוצה ליטול, לבוא ויטול. דבר תמוע. משהו חיבר את זה להריתמה הזה. לא כל דבר דומה להריתבה. יש לחלק. לכן, מזכרת הדברים, לא מבחים השנה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרן, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור ויקדם את כל הקהל הקדוש הזה. אלו שנמצאים כאן, אלו שמעו את השיעור דרך תחנות הלוויין, דרך רדיו קול חי, דרך רדיו מורשת, דרך ערוץ 2000, דרך קול בית יצחק, דרך המלך, עוד הרבה מקומות, מכת העם יברך אתכם ויזכה אתכם, שכולם יהיה חג שמח, מועדים בשמחה, ותזכו לשנים רבות, ימות ותומות. אני גם מברך את הרבנים שנמצאים כאן, חברי בית הדין הגדול, הדיינים, כל אחד לפי כבודו ומעלתו, שיהיה להם חג שמח, מועדים בשמחה, זכו שנים רבות, ימות ותומות.